הללו שלום, נאמר בקצרה, עשיתם נחת רוח גדולה גם לאבא וגם לסבא. טעימה מהפרטואר המוסיקלי המפורסם של חסידות מוז'יץ מביאה לנו מקהלת בטרון שהמנצח הקבוע שלה הוא דוד ברין. מקהלת בטרון מגיעה אלינו ממזכרת בתיה עם החזן החסידי אברהם יעקב טיילו ליד הפסנתר שמעון בזק, ואנחנו מאחלים להם הרבה הרבה הצלחה. בבקשה. Thank you.
משה.